שלום ילדים, שלום כולם. אני יאיר מנחם, ושמח להזמינכם איתי ליער היפה שלי. כפי שאתם בטח יודעים, יער בא מלשון להעיר, להתעורר. יער זה מקום בו יש עירנות בכל מקום, הכל מלא חיים. ניקח את החתיכה הכי קטנה בעץ הזה. ניקח כל פיסת אדמה קטנטנה, כל עלה פה מעליי, כל אצטרובל. הכל מלא חיים, הכל מלא בעלי חיים קטנטנים ועד גדולים. ויש חיות בכל דבר. הרי אנחנו לקראת סוף חודש אדר, עוד מעט כבר חודש ניסן, האביב כבר מתרחש, והספיק שירדו כמה טיפות מים, ולפתע יצאו צבים מתחת לסלעים, וסנאי סלע מסתובבים בכל מקום, וכל היער הזה היפה בגליל התחתון, כל היער היפה הזה מלא פרחים בכל הצבעים האפשריים ומלא ריחות טובים. אז אם קיבלנו מתנה משמיים לגור על יד היער הזה, כמעט בתוכו, איך לא נצא לטייל ולשתף אתכם בפלאים שיש ככה בהישג ידינו כל רגע. אתם יודעים, עוד מעט נגמר חודש אדר בו חגגנו, וזה מוזר לומר חגגנו, זה לא שחגגנו, בו חווינו את חג הפורים. חג הפורים הוא חג מדהים, מתחפשים, שותים הרבה, שמחים. אבל מה? מה העיקר היה של חג הפורים ושכל חודש אדר? למדנו שמה, ותקשיבו היטב, למדנו שמה שיש עניין שנקרא ונהפוכו, שלפתע הכל נראה באופן אחד מסוים, עד שברגע אחד נתון, בלי שאף אחד ישים לב, פום בכל המציאות מתהפכת. אתם זוכרים, היה, אנחנו קראנו במגילת אסתר, היה עם ישראל בצרה, אבל בצרה צרורה. המן הרשע גזר על כל העם ישראל שמד. רצו להשמיד את כולנו, להרוג ולאבד את כל יהודי, מנער ועד זקן, גם טף ונשים. גם הילדים, גם הסבים, כולם היו אמורים להישמד לפי דברי המן הרשע. הוא אפילו הקים על עץ גבוה כ-25 מטר, תארו לעצמכם, בוא נגיד יותר מ-8 קומות של בניין שאנחנו מכירים היום, כזה גבוה, הוא שם שם מקום חבל לתלות שם ולהרוג את מרדכי היהודי, ראש עם ישראל, נשיא עם ישראל. ולפתע, הקדוש ברוך הוא גלגל את הדברים כל כך אחרת, בלי שאנחנו נדע בדיוק מה לעשות, אנחנו רק הצטערנו נורא, וזעקנו זעקה גדולה ומרה, למה זה קורה לנו? מה זה הולך לקרות לנו? ואז לפתע, פומבה. המן הוא בעצמו נתלה על העץ הזה גבוה 8 קומות ו10 מבניו גם כן, וכל האלו שהתכוננו זהו לגנוב מכל היהודים מה שיש להם ולהרוג אותם, אין יותר. עם ישראל ניצח וליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. זה היה חודש אדר שעומד להיגמר עלינו לטובה. עכשיו נכנסים לחודש ניסן, בו חל לא פחות ולא יותר אשר מאשר חג הפסח. חג הפסח הוא סיפור אחר, ילדים יקרים. חג הפסח יש בו גאולה בידיים שלנו. אנחנו צריכים לזכות בגאולה. אנחנו
צפויים להיות זכאים לישועות. אנחנו אמורים לקראת חג הפסח, תקשיבו מה היה חג הפסח, היינו במצרים, עבדנו עבודה קשה מאוד, המצרים הצוררים שלנו אז היכו אותנו מכות מוות וחייבו אותנו, הכריחו אותנו, אילצו אותנו לעשות כל מיני עבודות נוראיות. יומם ולילה לא היה לאף יהודי זמן לכלום. אוי אוי אוי, זה נשמע כמו היום, לאף אחד לשם. אתם ראיתם מבוגרים שיש להם זמן למשהו? אבל אז היכו אותנו נורא, והיינו צריכים לעבוד בבנייה ולעשות דברים בשבילם, וסבלנו נורא, ויהודים היו מתים תחת המכות של המצרים. ואפילו את הילדים הזכרים, כשהיו נולדים, במקום לעשות שמחה, היו באים המצרים ומוציאים אותם להורג. אוי ואבוי, איזו צרות היו לנו שם. אבל מה? כדי לצאת מהצרות האלו, אנחנו חייבים להיבדל מהצורר. ותקשיבו היטב, כי קורים גם היום דברים כאלו. יש הרבה דימויים, וחכמינו, זכרונם לברכה, היו כל כך פיקחים ונבונים, שהם ידעו שככה זה יהיה. אז קבעו שבחג הפסח ולקראת חג הפסח, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. ולמה? כדוגמת אותה יציאת מצרים, כדוגמת אותה גאולה מתוך העבדות הנוראה אל החירות, כן, בכל דור ודור חייב האדם לראות את עצמו כאילו הוא בעצמו יצא, או לפחות הוא בעצמו מסוגל לצאת ורוצה לצאת ממצרים. וזה בטח אנחנו, ילדים יקרים, אתם, וגם אני, אמנם אני נראה קצת זקן מכם, ועודה לכם, עודה לפניכם, בסוד, רק בינינו, גם אני ילד. גם אני ילד השומר על התמימות ועל התקווה. וזה למה שאני יכול לדבר איתכם ככה. אבל, היום יש שיעבוד כמעט כמו אז. תראו, היום גם המבוגרים בדרך כלל רצים מכאן לשם, בלי לדעת בדיוק למה. עובדים כל הזמן כדי לזכות בחיים, אבל אותם חיים שהם זוכים בהם, משקיעים אותם בלעבוד עוד יותר כדי לזכות בחיים, כדי להמשיך להשקיע, כדי לזכות בחיים. זה סיפור נורא. וכשאנחנו הילדים רוצים לעשות דברים מעניינים, אז נותנים לנו רשימה של דברים שאנחנו חייבים לעשות. צריך ללכת לבית ספר, ללמוד קצת דברים מעניינים, קצת דברים מועילים, אבל לרוב שטויות, אבל ההורים לא יודעים מה לעשות איתנו, כי הרי הם עסוקים כל הזמן. ובבית ספר לרוב מה שקורה זה שמנסים לשים אותנו כאילו בתאים, עכשיו תתנהג ככה, עכשיו תעשה ככה, תלמד לכבד, תלמד את החוקים, תלמד, תתנהג באופן כזה וכזה, ואם לא תקבל עונש, תתרכז במה שאומרים לך, ואם לא חס וחלילה ניתן לך ריטלין או כל סם אחר. ילדים, אנחנו צריכים גאולה, אנחנו צריכים ישועות. איך נעשה את זה? בואו נראה איך היה ביציאת מצרים. והיום רק נתחיל, בעזרת הבורא שייתן לנו השראה טובה וזמן וימים כאלו יפהפיים להנות מהשמש ומהאוויר הנפלא ומהריחות הטובים שיש כאן ביער, נמשיך לשוחח על הנושא הזה עוד הרבה עד חג הפסח. תראו, המצרים, למשל, חשבו שיש מלא אלילים בעלי כוחות בעולם. הם חשבו שהשמש הוא אליל בפני עצמו, שצריכים להתפלל אל השמש, אתם מבינים? היו צריכים להתפלל אל השמש כדי שהוא יחזור כל יום. הם חשבו שהכבש, כן, הכבש הזה, כל כבש חמוד, שאתם מכירים, כל כבש חמוד וגם כל כבש שתורם לנו את צלעותיו כדי שנעשה אותם על האש ויהיה טעים, כל כבש
רק השם ברא אותו בעולם לתקן איזה משהו, או להנאתנו בכלל. הם חשבו שזה גם אליל, שצריך לעבוד אותו, להתפלל אליו. ואנחנו היהודים היינו מסכנים. בדיוק כמו שקורה היום למבוגרים לרוב, לא היה לנו זמן לחשוב אפילו. לא היה לנו זמן לשוחח בינינו, ללמוד דברים מעניינים, להתעניין במה באמת קורה, להיזכר במה הזקנים שלנו, שפעם כן להם היה זמן, מה הם לימדו אותנו שצריך לעשות. אוי ואי, לא היה לנו זמן לכלום. אז לאט לאט התחלנו להידמות לאותם מצרים. בדיוק כמו פה בארצנו הקדושה, התחלנו להידמות לכל צוררי ישראל. התחלנו לשכוח כבר לפני הרבה שנים את המסורת של אבותינו, את המסורת היפה, את כל הדברים שהפכו אותנו, היהודים, לייחודיים, למה שנקרא עם סגולה, אשר במשך 4,000 שנה אנחנו שמרנו על מסורת שיש לה כל כך הרבה דברים יפים ללמד את כל גויי הארץ. ועכשיו איכשהו נראה כאילו נפלנו בתוך מלכודת. אנחנו כל כך עסוקים וטרודים בלעשות, לעבוד כדי לזכות ולהמשיך לעבוד. וכשאנחנו מפסיקים לעבוד לרגע, אוי ואי, אנחנו כל כך עייפים שרק רוצים שמשהו יבדר אותנו, אז נותנים לנו, אתם מכירים? קופסה כזו עם מעין מסך, שם מראים שטויות כל הזמן. שטויות. ואז אנחנו יושבים מול השטויות האלו ומחייכים כמו טמבלים. וככה אף פעם אנחנו לא חושבים באמת. אף פעם אנחנו לא נזכרים באמת מה אנחנו עושים בכלל בעולם הזה. אנחנו חייבים להיבדל מכל הטירוף הזה. ילדים, זה רק אנחנו. המבוגרים לרוב לא מסוגלים. אנחנו צריכים ללמד אותם, לשאול אותם שאלות, וזה כל העניין של חג הפסח. פעם, בסדר של פסח, הילדים באמת היינו שואלים שאלות, והמבוגרים באמת היו משיבים לשאלות שלנו, לעניין. הגיע שלב בו את הילדים אף אחד לא לימד את השאלות הנכונות, וממילא המבוגרים שכחו את התשובות. אז אנחנו רק לוקחים את ההגדה של פסח וקוראים, הילדים קוראים שאלות שאף אחד לא בדיוק מבין מה השאלות האלו באות לעשות כאן. ומבוגרים, לפעמים כן, לפעמים לא, קוראים מתוך אותה הגדה של פסח תשובות שהם גם לא בדיוק לעניין, וקוראים מהר כי צריך להגיע לאוכל. זה לא זה. זה ממש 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 לא זה. תראו, אנחנו הולכים לצאת מחודש אדר. אדר כותבים א', ד', ר'. זה נוטה לשון של משהו אדיר. אדר זה באמת כמו משהו אדיר. קרה משהו אדיר בחודש אדר, שהכל התהפך. אבל אנחנו נכנסים לניסן. ניסן זה סיפור אחר. ניסן זה מלשון נס. נס, נס שאנחנו צפויים לגרום לנס הזה. ואני אספר לכם רק בקצרה היום, ונמשיך ביום אחר, אולי מחר בעזרת השם. רק בקצרה, אחד מהדברים שאנחנו זכינו לעשות כדי לזכות בנס הזה המדהים של יציאת מצרים, בו יצאנו מהעבדות בדרך אל החירות. וייתכן של החירות באמת, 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 אחרי יותר מ-3,700 שנים, עדיין לא הגענו. אנחנו עדיין בדרך. ואולי זה דווקא אנחנו, אתם ואני, שיכולים להביא את כל המשפחות שלנו, את השכנים שלנו, את העם שלנו,
לכיוון סוף סוף. זהו, בואו נסיים את הדרך ונגיע כבר אל החירות. מה עשו אז אבותינו? ברגעים האחרונים לפני יציאת מצרים, תקשיבו היטב, הם לקחו, כל משפחה לקחה כבש, תפסה כבש. אותם כבשים שהמצרים חשבו שהכבש הוא לא פחות ולא יותר מאשר אלוה. אתם מבינים? צריך להיות. אז כל משפחה יהודית לקחה כבש. ואוי אוי אוי, רוב היהודים, כפי שאמרתי לכם, כבר מזמן לא חשבו בעצמם, אז הם נדמו מאוד מאוד למצרים, הם עשו אותם דברים שהמצרים עשו. אז גם הרבה מהיהודים היה להם קשה עם זה. כי גם הם חשבו שכבש זה מעין אליל שצריך לעבוד אותו, או לפחות לכבד אותו. חס וחלילה לא לגעת בו, ולא לא לצער אותו, ולא להכעיס אותו, ולאף אחד לא יעלה לדעת לאכול אותו. הרי זה אליל כביכול. אז כל משפחה יהודית תפסה כבש. לקחו את הכבש, קשרו אותו, קשרו אותו באופן בזוי כזה, לרגל של המיטה, או משהו כזה. וכמה ימים הכבש הזה, כל הכבשים האלו, התלוננו על כך שנתפסו, והמצרים הרגישו כאילו הם נהרגים. מה האליל שלהם? בכל בית יהודי תפוס ומיילל, והם לא יכולים לעשות כלום. והרבה יהודים גם, פחדו פחד מוות ממה שהם בעצמם עושים, אבל לא הייתה להם ברירה. צריכים להרוג את האליל שיש להם בפנים. צריך להרוג את כל האמונות השקריות, את כל השטויות בהם מאמינים, כדי להיות מסוגלים להיות עם חופשי. כל אחד ואחד להיות חופשי. שיהיה לנו דרור, שיהיה לנו חופש, שנוכל לצאת באמת כולנו שמחים לכיוון החירות. ולאחר כמה ימים כאלו, כל משפחה ומשפחה יהודית עשה את הכבש הזה על המנגל, לשם שמיים, להגיד לבורא עולם שאנחנו לא מאמינים בשום אליל יותר, שאנחנו לא מאמינים יותר בשום שטויות, אנחנו לא מאמינים בבנקים, ואנחנו לא מאמינים באלו שמזייפים לנו ומספרים לנו שטויות איך צריך לחיות, איך לא, ולא מאמינים באלו שמשעבדים אותנו, ולא באלו שמשקרים לנו, ולא בשום דבר כזה. אנחנו מאמינים שאנחנו יכולים להיגאל ולהיות שמחים כל יום ויום, שאנחנו לא צריכים שיתנו לנו סמים כדי שנתרכז, אנחנו צריכים שיתנו לנו להיות שמחים ויעניינו אותנו עם הדברים שהם רוצים ללמד אותנו. כי אם לא נתרכז, ככל שירצו לסמם אותנו, עוד פחות נתרכז, עוד פחות נתנדב. ואם יושיבו אותנו מול המסך הזה הגדול שמראים שם שטויות כל הזמן, אנחנו נגיד, כמעט נפלתי אבל לא נפלתי, אנחנו נגיד, אנחנו לא מעוניינים כלל וכלל בזה. אנחנו מעוניינים ליצור לעצמנו משהו אחר, משהו חי, משהו פעיל. אנחנו רוצים למשל לצאת לתוך היער הזה. תראו איתי, פה, רק על הגזע העץ הזה, יש כל כך, כל כך הרבה צורות מעניינות עד כדי שהן מדהימות. ותראו פה, פה זה הכל פרחים, וזה פרחים באשכולות. אתם לא רואים משם, אבל אתם יכולים לצאת אל תוך היער ביחד איתי. ופה באמצע מתחיל להיוולד איצטרובל. ופה יש מלא עשבים מאלפי סוגים שונים. אני לא מגזים, ילדים, אלפי סוגים שונים. ופה יש פרחים במגוון צבעים שלא יאמן. זה אנחנו רוצים. וזה לא נברא במקרה, ולא נברא לאף אחד אחר מאשר לכל אחד מאיתנו. ילדים, אנחנו צריכים להתכונן עכשיו להיכנס לחודש ניסן,
לחג הפסח בהמון המון המון שמחה. שמחה על כך שיש לנו את הכוח לעורר ניסים, להפעיל ניסים, שפשוט כל המבוגרים ידהמו מהניסים שאנחנו יכולים לגרום להם. תקשיבו ורק תמתינו, מחר, מחרתיים, בעוד וידאו חדש אני אמשיך לספר לכם איזה דברים עשו אז אבותינו כדי לזכות בגאולה שלמה. גאולה זה אומר לא לסבול יותר, אלא להיות שמחים תמיד, להרגיש תמיד שטוב, אף פעם לא מבואסים משום דבר, רק להרגיש בטוב תמיד. ואנחנו, אתם ואני, נסיק ביחד מסקנות נבונות ונבין כמה אנחנו יכולים לעשות כדי גם לזכות באותו דבר, מעבדות לחירות. ילדים יקרים, אני אוהב אתכם. מתוך היער הגלילי שלי לפעתי העיר כרמיאל שבגליל, יאיר מנחם, באהבה ניגש אליכם היום. להתראות.